המחבל שירה בי מטווח אפס לפני 10 חודשים, בעצם משוחרר בעקבות שביתת רעב. וביום שהוא שוחרר, בלי להתבייש, הוא אמר, אני הולך להיות קוץ בגרון של הציונים בירושלים. והנה אנחנו רואים שכמעט שילמתי בחיי על הטוב לב שלנו. אני משוכנע שרוב הציבור בישראל ממש לא היה מתעניין במצבו של הבחור הזה. אם התקשורת לא הייתה מאכילה אותנו בכפית, הייתה שימשה כלי מובהק בתעמולה של המחבל אלן, שפשוט התקשורת שלנו נמסה לתוך הידיים שלו. אני עשיתי בזמנו שביתת רעב בענייני הר הבית 53 יום, אני לא זוכר שהיה כיסוי תקשורתי כל כך רחב לשביתת רעב שלי. האג'נדה שלו והאג'נדה של התקשורת הישראלית היו כנראה זהות, שרצו לשחרר אותו.